על דרך קצרה וארוכה, ארוכה וקצרה, מובאים שני משלים. המשל הראשון, משל לגנב, המנסה לחדור פנימה ולגנוב. כשבעל הבית תפס מה קורה כאן. יכול הוא לצעוק ולהבריח את הגנב, אבל בזה, בצורה הזו, הוא לא פותר את הבעיה. שוב מחר הגנב ינסה להיכנס בדרך אחרת. וגם אם יבריחנו, יכול תמיד לנסות, ועלול מאוד להיות שפעם יצליח. ישנה דרך קשה יותר. מהי הדרך? לנסות ולהגיע לגנב מסביב. זאת אומרת, להושיבו ליד שולחן ולשכנעו להפסיק לגנוב. דרך זו אומנה ארוכה יותר, אך דווקא כך יפתור את שורש הבעיה כלי. והמשל השני, משל הבית, משל האדם שכלי דמו לקויים, חס ושלום, ולכן צצים פצעים על גופו. רופא שלא מומחה, לא כל כך מומחה, ישים לו משחה על פצעו. המשחה אומנם תרפא, אך בהחלט עלולים לצוץ פצעים חדשים, ולא תמיד ניתן לרופאם. אבל רופא מומחה יותר, הוא יטפל כבר בשורש המחלה. הוא ייתן לאותו אדם אולי כדורים, והוא בעצם ירפא את הכלים, כלי אדם, וממילא תתבטל האפשרות לפצעים. ומהו הנמשל מבית המשלים האלה? הדרכים בעבודת השם לפני תורת החסידות, לפני שהגיעה תורת החסידות, הם מבוססים בדרך כלל על הריפוי של פרטים שמצויים אצל האדם שהם בלתי רצויים בהנהגה שלו, במידותיו, בשכלו, ולטפח ולחזק את הפרטים החיוביים שלו, שקיימים בו. רואים את הדבר שהוא בולט במיוחד בספרי המוסר. למשל, ספר אורחות צדיקים, שערי תשובה ועוד. שהם ספרים של גדולי ישראל, של אנשים צדיקים. כאשר הוא שם דגש על תיקון מידה פרטית, גאווה, כעס, קנאה, תאווה, וכיוצא בזה. והספר מטפל ביסודיות ומכל הכיוונים באותה מידה פרטית. הוא מביא מדרשי חז"ל המסבירים את חומרתה ופחיתותה של אותה מידה לא טובה, מתאר את גודל השכר למתרחקים ממנה וגודל העונש לאלו השקועים בה. ואדם שבאמת למד את שער הגאווה, אז למשל הוא השתדל כבר להתרחק מגאווה ולהתקרב יותר לעניין של ענווה, וכן משאר המידות. אלא שלמרות כל המעלות של הדרך הזו, וכנ"ל שהמחברים האלו היו גדולי ישראל, הרי האדם עצמו לא נשתנה. פשוט מאוד. במהותו הוא נשאר אותו הדבר, אלא הוא תיקן פרט זה או אחר. אבל המהות שלו היא אותו דבר, היא לא השתנתה. והחסידות, היא באה לטפל באדם עצמו. בעצם מהותו. וכאשר תשתנה הנקודה, יהיו כל הפרטים שונים ממילא, כמו המשל שאמרנו קודם עליו. שנטפל בשורש במהות של האדם, במילא הפרטים אחר כך, הפרטים הקטנים, הם גם משתנים. אני, העניין של האני, אומרת החסידות, זה נקודת הרע.
אדם רגיל להסתכל על העולם כמו מעגל שהוא סובב סביב מרכז, שבעצם זה עצמו, אני עצמי, כל העולם סובב סביבי. כל דבר קורה לנו, אנו בוחנים אותו, מהו לגבינו. כמו יש מאמר, טוב לו לאדם הרגל שלו מראש של זולתו. אף על פי שזו רגל וזה ראש, אך זו הרגל שלי, וזה הראש של הזולת. זאת אומרת, כאילו, מה אכפת לי של הזולת? אפילו שזה ראש. יכולים אנשים רבים למות ברעב ואיסורים, והדבר יתפוס מקום קטן מאוד אצלנו. לעומת זאת, כשהאצבע הקטנה, חס שלום, שלי כואבת, העולם מתהפך. מתהפך העולם. מה פתאום? האצבע הקטנה שלי כואבת? שלי? אוי ואבוי. וזו כל הבעיה. זה השורש לכל הדברים השליליים. בגלל שהכל סובב סביבי, הרי הכל מגיע לי. אני מתגאה על כולם. כשמישהו פוגע בי, בטח שאני אתמלא כעס. כשיש משהו טוב, לא טוב, כשיש משהו טוב, ודאי שהוא שייך לי, ואני מתהווה לו, אני חייב אותו. ודאי שעליי לעשות כל שעולה על רוחי, ואיש לא יאמר לי מה לעשות. כולם חייבים לי, ואין אני חייב לאיש. וכולי, ככה נמשך הטענות האלה. כבר אמרו בסוגריים, לא, כבר אמרו ליצני הדור שישנו קרי וכתיב. כתיב, כתוב אין עוד מלבדו, וקרי אין עוד מלבדי. הכל צריכים אליו והוא אינו צריך להם. ומי אומר לו מה תעשה? אותו אדם שמסתכל על עצמו, לוקח את כל המשפטים האלה שכתובים על הקדוש ברוך הוא ואומר את זה על עצמו. אין עוד מלבדי, מי יאמר לו מה תעשה? העניין של ביטול זה בעצם נקודת הטוב. אני זה נקודת הרע, הביטול זה נקודת הטוב. כאן הבן שואל, איך אפשר להזיז משהו בנקודה זו, שבעצם נקודה זו היא לא ניתנת לשינוי? ובאמת, אכן כך הוא הדבר. אי אפשר לשנות מהות ועצם. אפשר לשנות פרט זה או אחר בנפש, אבל את עצם הנפש, את המהות, אי אפשר. וכאן בדיוק זה נקודת החסידות. החסידות באה ומגלה לנו שכנגד מהות זו של אני ואפסי עוד, קיימת מהות אחרת. מהות כזו פנימית ויותר עצמית, אפילו יותר מזו שאנחנו מכירים. יש נפש בהמית ונפש אלוקית. אז כמו הנפש הבהמית, כנגד עצמיותה של הנפש הבהמית הטבעית, קיימת מהותה ועצמותה של הנפש האלוקית, שהיא בעצם מה שנקרא חלק אלוקה ממעל ממש, כביכול חלק מהבורא עצמו. והנושא הזה יבואר באריכות בפרק ב'. בעצם אותה מהות עצמותית ופנימית היא שקיימת בכל יהודי, כל מהותה ועניינה הוא אלוקות
ואך ורק אלוקות. חלק אלוקה ממעל ממש. חלק ששייכת רק לעניין של אלוקות. בהמשך התניא אנחנו גם נלמד מה זה בעצם אלוקות. מה זה המושג הזה אלוקות, אלוקים? ועכשיו, ברגע שמתגלה אותה מהות פנימית אל פני השטח, והיא פועלת בגוף, במילא ישתנה כל האדם. וזה התפקיד של כל יהודי בעולם, לגלות את נפשו האלוקית שתתגבר על הנפש הבהמית. ואז ישתנה בהמהותו, וישאף אך ורק להידבק באלוקות ולמלא את הכוונה האלוקית בבריאה.